מזרחי. עושה 12 צעדים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. מגיעה למקום, ממשיכה להתנענע. מפה לימין, לאמצע, לשמאל, לאמצע, אחורה, לאמצע, להסתובב, בום, לזרוק. מפה ימין, שמאל, טה טה טה, שמאל, ימין, טה טה, עוד פעם, 1, 2, טה טה טה, בום, בום, טה טה טה, קפיצה, קט לימין, בום לשמאל, בום לימין, בום לשמאל, ימין, שמאל, בום ימין, שמאל, ימין, בום, שמאל, 1, 2 לימין, 1, 2 לשמאל, רגל, טן, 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 אחורה, בום, בום, לשקשק, סיבוב 1, 2, רגל שמאל, הולכת קדימה, מתיישבת על ימין, בום, 1, 2, 3, 4, בום, בום, ימין, שמאל, טן, ימין, שמאל, בום, מפה, 1, 2 לשמאל, 1, 2 לימין, סיבוב, 2, 3, 4, קדימה, ימין, שמאל, ימין, שמאל, במקום, טן, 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 סיבוב, בום, מפה צעדים קטנים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עוד פעם, טן, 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 ימין, שמאל, קדימה, מפה, הצלבה לימין, הצלבה לשמאל, הצלבה לימין, הצלבה לשמאל, 1, אחורה, בום, אחורה, בום, אחורה, בום, אחורה, גל לימין, גל לשמאל, גל לימין, גל לשמאל, בום, קדימה, בום, להוריד, 1, 2, 3, 4, גוף, להסתובב לימין, קפיצה, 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 להסתובב חזרה, מההתחלה, לימין, סיבוב, 2, 3, 4, בום ימין, בום שמאל, בום ימין, בום שמאל, 1, 2, 3, 4, טן, טן, סיבוב, ומושכת ילדים מהקהל, סבבה?